עמוד א', או 15 שורות. שלום לכולם, אנחנו פה בשיעור הקבוע, מסכת סנהדרין פרק חלק, שיעור מספר 23, דף ק' עמוד א', בעזרת השם שהשיעור יהיה להצלחת עם ישראל ולהצלחת צה"ל. להחזרת החטופים, אמן. טוב, אומרת הגמרא, מצאת? מה הבעיה? לספור מלמעלה 12 או 15 שורות, כתוב שם, עתי יתיב רבי ירמיה. אתה במסכת סנהדרין? תתחיל, אני אמצא, אם אתה אומר זה פה. ספרת או לא? מצאתי עכשיו. טוב. אז אנחנו ממשיכים, הבאנו כל מיני דוגמאות שלשום, דוגמאות מה נקרא פיקורוס. אז עכשיו הגמרא תביא את הסיפור האחרון בעניין, שמה שנחשב אפיקורסות, ואמרנו שהגמרא מבינה אפיקורס מלשון הפקרות, כן? אומרת הגמרא, יתיב רבי ירמיה כמד רבי זרע, ישב רבי ירמיה לפני רבי זרע, ויתיב וכאמר, היה רבי זרע יושב ודורש, עתיד הקדוש ברוך הוא להוציא נחל מבית קודשי הקודשים, ועליו כל מיני מגדים, על הנחל, על שפת הנחל, יגדלו כל מיני פירות מתוקים. מגדים זה פירות? בפשטוס. ממתקים. זה ממתקים, אבל מה זה ממתקים? מה יגדל שם הטעמי? אגוזי? כן, חברת... זהו, אז או שזה כל מיני דברים מתוקים, בקיצור. שנאמר, כתוב פסוק ביחזקאל עם זין, ועל הנחל יעלה על שפתו מזה ומזה, כל עץ מאכל, לא ייבול עליהו ולא ייטום פריו, לחודשיו יבקר. זאת אומרת, בכל חודש יתבשלו בו פירות חדשים. כי מימיו מן המקדש הם היוצאים, והיה פריו למאכל ועליהו לתרופה. טוב, אז בפשטוס הוא לא חידש פה משהו, זאת אומרת, זה פסוק ביחזקאל בעצם, כן? הוא, בוא נגיד, הסביר את זה יותר במילים, במילים שלו. כן, להוציא נחל מבית קודשי הקודשים, ואז כתוב בפסוק, כתוב ביחזקאל, ועל הנחל יעלה. אז עכשיו אמר ל... אומר לו לרבי זרע, הוא סב, היה שם זקן אחד, ישר, אמר לו, יש כוח, מה שנקרא, אמרת יפה. וכן אמר רבי יוחנן, גם רבי יוחנן אמר כדבריך. מה שנקרא טענה דמסאלה. טוב, אז אמר לי, שואל אותו רבי ירמיה לרבי זרע, שהוא ישב הרי לפניו, כי אי גבנה מיך זה הפקרותה? האם מה שאותו זקן אמר, קודם כל, לכאורה זה נראה כמו אפיקורסות, למה? כאילו רבי זרע צריך את הסיוע שלו. זאת אומרת, קודם כל, האם הוא צריך בכלל את השכוח שלו, והאם הוא צריך לשמוע שגם רבי יוחנן אומר כמותו. אז אמר לו, אומר לו רבי... אמר לו גם את זה? הוא אמר לה שגם רבי ירמיה אמר את זה, או מי אמר? סליחה. אותו סבא אמר לרבי זרע, קודם כל אמר לו אישר, אמרת יפה, וגם הוא אמר לו, וכן אמר רבי יוחנן. זאת אומרת, גם רבי יוחנן אמר כמותך. מה? אז שואל אותו רבי ירמיה לרבי זרע, האם גם זה נחשב אפיקורסות? אומר לו, לא. אמר לי, אי, סיוע כמסייע לך. אומר לו, המסייע לי, לא לך. זאת אומרת, הזקן הזה בסך הכל, הוא בא לסייע לדבריי, לחזק את דבריי. גם אמר לי שכוייך, וגם אמר לי שרבי יוחנן סובר כמותי. אז אין פה משום אפיקורסות. בסדר? אז אומר לו, רבי זרע לרבי ירמיה, אלא השמיע לך, אם שמעת משהו בסגנון, אז קצת התבלבלת, זה משהו דומה. השמיע לך, זה משהו דומה, כי כמו הסיפור מפורסם שמביאים אותו הרבה, דעתיב רבי יוחנן וכדריש, רבי יוחנן ישב ודרש את הדרשה הזאת. עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות, שהם 30 על 30 אמות, כן? 30 על 30 אמות, וחוקק בהם חלל בגודל של 10 ברום 20, זאת אומרת 10 אמות רוחב וגובה 20 אמות. רגע, אתה מדבר פה על משהו מטורף. ומעמידם בשערי ירושלים, שנאמר בישעיהו, כן, זה אחד ההפטרות גם, ושמתי כדחוד שמשותייך, ושערייך לאבני אקדח וכל גבולך לאבני חפץ. מה זה כדחוד שמשותייך? חלונות נקראים שמשות, גם היום בעברית המודרנית קוראים לשמשת רכב, כן? כן. וגם השמשה... נכונה, למה זה נקרא שמשה? כי השמש מאירה דרכם, כן? אוקיי. אז אומר הפסוק שהחלונות שמכונים שמשות, הם יהיו עשויות מאבן טובה ששמה קדחון. כן? זה נקרא, ושמתי קדחון שמשותייך. כמה
הוא שעריך, השערים של ירושלים יהיו לאבני אקדח. זאת אומרת שהשם יקדח בהם כמו שקודחים במקדח. ויחקוק בהם 10 ברום 20, 10 בגובה של 20. בסדר? ככה רבי יוחנן דרש. עכשיו זה אבנים טובות, מטורפות, בגודל שלהם. לגלג עליו אותו תלמיד, אמר, אשתקי ואתה דצלצלה, לא משכחינן, הרי בזמן הזה אפילו אבן טובה בגודל של ביצת עוף קטן שקוראים לו צלצלה, לא, גם כן קשה למצוא, אז כולי משכחינן, אז איך לעתיד לבוא, ימצאו אבנים טובות שהן גדולות כל כך, 30 אמה על 30 אמה. ככה הוא לגלג עליו, כן? תראה, להיות סקפטי זה בסדר, אבל פה הוא זאת אומרת, הוא פסל את זה באופן ממש שלילי, הוא לגלג, זאת אומרת, הוא לא קיבל את זה. וזה אסור. מאיפה הפסוק הזה? פסוק בישעיהו, אחד ההפטרות גם. אז הפירוש שלו זה שהם יהיו אבנים גדולות כאילו? כן, הוא אמר מה הגודל שזה בדיוק. בפסוק לא כתוב מה הגודל, אז הוא אומר, בפסוק רק כתוב שהשם יקדח בהם, זאת אומרת, מה שנקרא, לחצוב בהם, כן. אבל רבי יוחנן אומר את הגודל, הוא אומר שזה יהיה בגודל 30 על 30, ואז השם עושה בהם חלל של 10 רמות רוחב בגובה של 20. אז הוא לגלג על זה, זאת אומרת הוא פסל את זה. כן? יש דבר אחד להיות סקפטי או להגיד טוב, אני... אבל הוא היה ממש לגלג על זה, זאת אומרת לקח את זה באופן שלילי לחלוטין. אז לימים, לאחר זמן, הפליגה ספינתו בים, אנחנו נראה שהתמיד הזה היה גם בעל מדרגה, זה לא סתם. אז הוא מפליג בים, חזיני הוא למלאכי השרת, רואה התלמיד את מלאכי השרת. כן? יש אומרים שזה היה במראה נבואה. זאת אומרת, הסיפור הזה היה במראה הנבואה. דקמנסרי אבנים טובות ומרגליות, באותו גודל שרבי יוחנן אמר, כן, 30 על 30. אמר לו, הוא שואל אותם, אותו תלמיד, אנה למן, אבנים טובות האלו שאתם מנסרים, למה זה מיועד? אמרי, אמרו לו מלאכי השרת, זה עתיד הקדוש ברוך הוא לעמידם בשערי ירושלים. כי אדר שחזר אותו תלמיד לעיר, אשכחל רבי יוחנן דעתי וכדרי, שהוא שמע את רבי יוחנן שיושב ודורש, אז הוא אומר, בעניין אחר, כן? אמר לי, אומר לו אותו תלמיד, רבי, דרוש ולך נאה לדרוש, כשם שאמרת כך ראיתי. זאת אומרת, מה שאמרת בדרשה שלגלגתי אז, באמת ראיתי שכך זה. אמר לו רבי יוחנן לאותו תלמיד, ריקה, אדם שהוא ריק מחוכמה, אם לא ראית לא האמנת, מלגלג על דברי חכמים אתה, יאב בעיני נתן בו רבי יוחנן את עיניו, ועשהו גל של עצמות. אז יש מסבירים כפשוט, או מה שנקרא literally, יש מסבירים שמה זה גל של עצמות? הוא, מה, היית באותו רגע מסתכל, רואה גמן. או שהוא מת במיטה משונה, או שהוא מת, או שהוא מת ואז באמת הרכיב. כל מיני פירושים יש. מה זה העניין שנתן בו עיניו? כן? ביטוי הזה, ביטוי שנתן בו עיניו. אז מסביר, הרמב"ן באיגרת הקודש פרק ה' אומר שהחסידים הקדושים מדביקים את מחשבתם בעליונים, אז כל דבר שחושבים עליו באותו שעה מתקיים, אם זה טוב ואם זה רע. זה מה שרואים שכתוב נתן בו עיניו ונעשה גל של עצמות, זה לא פעם ראשונה שהגמרא אומרת את זה, יש בגמרא כמה מקומות שכתוב את זה, כן? וזה מה שגם כתוב במקום אחר, שכל מקום שחכמים נתנו עיניהם, הם שלו את החלק הטוב שבאותו רשע, ולכן הוא מאבד את זה כמו מגנט, הצדיק. כן. טוב, אז הנה, ראינו שתי פירושים יפים. עכשיו, הגמרא מקשה על עצם דברי רבי יוחנן, שהוא אמר את המידות האלו. מיתי ולמדנו בברייתא, כתוב בפסוק, והולך אתכם קוממיות, כן, בפרשה בחוקותיי. אז דרשו את זה על העתיד לבוא. מה זה, והולך אתכם קוממיות? רבי מאיר אומר, זה בא לומר שהגובה של אנשים לעתיד בגובה של 20 אמה. השערים עצמם יהיו גבוהים יותר. טוב, אז לכאורה זה נראה בגמרא שהגובה לעתיד לבוא ליטרלי ממש כפשוטו יהיה 200 אמה או 100 אמות, אבל יש מסבירים שהכוונה לגובה הרוחני. תמיד באגדות האלה לא תמיד ברור אם זה כפשוטו או שיש פה רמזים ומדברים על דברים אחרים. ברור. אנחנו מנסים לעשות את ההשתדלות להבין, אבל לא תמיד אפשר להבין. טוב. עכשיו,
הבאנו את הפסוק למעלה, על הנחל, כן? מספר חזקאל, אז כתוב שמה, והיה פריו למאכל ועליהו לתרופה, כן? העלה של הפירות האלה שיגדלו שם, יהיו לתרופה. שואלת הגמרא, מהי ועליהו לתרופה? מביאה הגמרא שני דעות. רבי יצחק בר עבודים ורב חסדא, אז הם פירשו לתרופה שזה נוטריקון להתיר פה. איזה פה? אחד אמר להתיר פה של מעלה. שכל אילם שאוכל מעלים האלו, נפתח לו הפה, יכול לדבר. אחד אמר להתיר פה של מטה. הכוונה הרחם של אישה הקרה שהיא אוכלת מהעלה הזה, אז הוא נפתח רחמה והיא יולדת. איתמר, למדנו את המחלוקת הזאת, גם הברייתא חזקיה אמר להתיר פה אילמין, הכוונה פה של מעלה, ובכפרה אמר להתיר פה הקרות, שזה פה של מטה. זה מחלוקת, מחלוקת המוראים, זה כבר מחלוקת לכאורה תנאים. אם אני לא מתבע, אם אני לא טועה שבר כפרה היה תנה. תנה בכפרה אומר, כן, תנה. רבי יוחנן אמר, כן, מה זה לתרופה? לתרופה ממש. זאת אומרת שזה יהיה מדסין. מהי לתרופה? אתה מסביר את זה באנגלית. כן, מה? איך נסביר תרופה? לתרופה ממש. תרופה? כן. רבי שמוע בן נחמני אמר לתואר פנים שבעלי הפה. זאת אומרת, מי זה בעלי הפה? זה תלמידי חכמים שלומדים תורה בפה, כל היום משתמשים בפה. אז הם מצערים את עצמם בעולם הזה על לימוד תורה, אבל לעתיד לבוא יהיה להם תואר פנים לעולם הבא, על ידי העלים האלו. למה אתם מצערים את עצמם? כי תלמידי חכמים לומדים הרבה פעמים בצער. בצער? כן, בטח. ככה זה, תלמידי חכמים לומדים הרבה פעמים, אין פרנסה. כן, הרבה פעמים אין פרנסה, אין אוכל, אין מקום לישון, יש צרות, יש דברים, ממשיכים ללמוד תורה. זה החיות שלהם. טוב, ממשיכה הגמרא לדבר בעניין שכרם של תלמידי חכמים שמצערים את עצמם בעולם הזה, כי הבאנו פה, כן, לתואר פנים של בעלי הפה. דרש רבי יהודה ברבי סימון, כל המשחיר פניו על דברי תורה בעולם הזה. זאת אומרת, הוא לומד בכזאת יגיעה, למרות שלפעמים חסר לו הדברים הבסיסיים אפילו, הוא משחיר את פניו על דברי תורה בעולם הזה, הקדוש ברוך הוא מביק זיוו, הכוונה מאיר לו את הפנים לעולם הבא, שנאמר בשיר השירים. אז קודם כל כתוב שם, קודם כל כתוב שם קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, הכוונה שהוא משחיר פניו על דברי תורה, ואז כתוב לה תשכם. טוב, אבל שנזכה להשחיר פניו, להריב עצמו על דברי תורה. שאלת לגבי להריב, וגם שאלת לגבי המשחיר פניו הדברי... תגיד, אבל רבי עקיבא למשל, כאילו, כן? כן. אני בהתחלה מאוד, נכון? כן. שיר השיר ממש. החתן של רבי חנינא בן דוסא, לא? של כלבא סבוע, אולי אתה מתכוון. כלבא סבוע? כן. אז הוא כאילו... מה השאלה? כאילו, הוא התעשר. אז מה, כאילו, התלמוד תורה של בעולם עשיר, כאילו, זה לא כמו תלמוד תורה של... לא, לא, יש דברים, לפעמים, כן, כתוב בגמרא, לא כל אדם זוכה לשתי עולמות, אבל אומרים שם התוספות שיש כאלה שכן זוכים. כמו רבי יהודה הנשיא, זכה לשתי עולמות. אבל הצדיק, גם שיש לו את כל השפע, הוא לא כמעט ולא משתמש בזה לעצמו. הוא רק מאכיל אנשים אחרים ודואג להם, כמו שכתוב על רבי, כן, שזקף עשר אצבעותיו, למרות שהוא היה עשיר, אחד מהעשירים הגדולים. כתוב, עשיר יותר מהמלך היה. כן? אז תלוי מה עושים עם הכסף. אדרבה, שפע זה דבר טוב, השאלה מה עושים איתו. טוב, אז על כל פנים, ניתן פה איזו התייחסות קלה לגבי מה שכתוב, המשחיר פניו על דברי... למה להשחיר? למה התורה צריכה להשחיר את פניו? אז מסביר, בעולם הזה, עולם הטבע, לפעמים קשה לקבל את התורה. למה? המקור של התורה בעולמות העליונים, מה שנקרא נבדל, כן? ולכן... בשביל לזכות לתורה בעולם הזה, בשביל באמת לדעת את התורה, צריך לוותר על העולם הזה קצת, אין מה לעשות. זה לא מסתדר ביחד. כמו שתוספות מביאים באיזה מקום, שעד שאתה מתפלל לזכות לדברי תורה, רבי יצחק אמר, התורה נקראת תושייה בתחילה, ואחר כך גבורה, שנאמר, לי עצה ותושייה, אני בינה לי גבורה, תדע לך כי בתחילה נקראת תושייה שמתש את כוחו של אדם. מפני שיש לו להילחן עם יצר הרע ולחטט כל גופו בבית המדרש עד שירגיל אותו בתורה. אבל כיוון שהוא רגיל לעסוק בתורה, אז יש לו שמחה וגבורה שנאמר אני בינה לי גבורה. זה באמת מדהים שרואים כל מיני גדולי ישראל, כן, שנפטרים בגיל ממש מאוחר.
90 פלוס, ויש כאלה 100 פלוס, ורואים שאפילו בשנים האחרונות שלהם לומדים בקושי ישנים, לא הולכים לחדר כושר, עושים קצת פה הליכה, פה ושם, הרופאים מכריחים אותם, אבל עדיין רואים את העניין הזה שבאמת בהתחלה זה מתש את כוחו של אדם, אבל אדרבה זה דווקא משאיר להם גם את הבריאות הפיזית וכמובן הנפשית עד אורך ימים ושנים. כן, אומר משל לבן אדם שהולך להתאמן בחדר כושר ציון, כן? עשית עד פעם? כן. אז בהתחלה בן אדם שלא התאמן בחיים הולך לחדר כושר, מרים 5 משקולות, 5 סטים, גמור. וואלה, צריך לנוח שבוע, כן? למה? הגוף שלו לא רגיל לאימונים. אבל אחר כך הגוף שלו מתרגל לשגרת האימונים, ואז אדרבה הוא מתחזק. כל פעם אחרי החדר כושר הוא מרגיש יותר חזק. אז ככה זה גם דברי תורה. בן אדם שלא רגיל לתוכן הנבדל, תוכן האלוהי, אז זה נראה לו ממש קשה. הוא הולך לשיעור, נרדם תוך 5 דקות. לא מבין מה מדברים. כמה שהוא מרגיל את עצמו יותר, אז השרירים הרוחניים שלו מתרגלים, ואז אדרבה נהיה יותר כלי ויותר חזק לזכות. ממשיכה הגמרא, כי אתה רב דימי. כן, יש את הביטוי הזה בגמרא עשרות פעמים. רב דימי עשה עלייה, לא עלייה, ירידה האמת, מארץ ישראל לבבל. אז כי אתה רב דימי מארץ ישראל לבבל אמר, עתיד הקדוש ברוך הוא ליתן לכל צדיק וצדיק כל כך הרבה טוב מלוא עומסו, כמו מלוא חופן של הקדוש ברוך הוא. לא במובן. זה גם הזה לתת את הטובה הזאת לצדיק בשיעור מלוא חופניו. מלוא חופניו זה כל ה... כן, כל היד, כל הפיסת יד. מה הבעיה? אז תשאל, אם אתה לא הבנת, אני אסביר עוד פעם. תמיד כדאי להשאיר את האצבע, וככה לא נאבדים. אני רואה איפה אתה עכשיו, אז נראה כאילו אתה מסביר, אתה לא קורא. נכון? 6 שורות מלמטה. כן? אוקיי. אז רב דימי אמר שעתיד הקדוש ברוך הוא לתת לכל צדיק וצדיק מלוא עומסו, הכוונה מלוא חופניים של טובה. מקשה לו הבעיה, הרי כל הטובה של העולם הזה זה כמו זרת. אז איך ייכנס בעולם הזה שיעור של טובה שהם 310 עולמות? זה קצת יותר קשה להבין, יש על זה הרחבות, הרחבות רבים, כן? מה הכוונה? האם הכוונה 310 כדור ארץ? לא נראה לי. כן? לא נראה לי בכלל. ברור שהכוונה לדברים יותר רוחניים. בטוח זה משהו אחר, כן. אולי יסדר לנו את האוזן, אולי זה... טוב, אולי בפעם הבאה נרחיב בזה קצת יותר. אני, פשוט כל שורה פה בגמרא אפשר להרחיב, אז נשתדלים ככה להרחיב פה ולקצר שם. לעשות ככה איזון, אי אפשר... טוב. ממשיכה הגמרא, תניא, למדנו בברייתא רבי מאיר אומר, במידה שאדם מודד, מודדים לו, כמו שהוא מתנהג לאחרים, או בכללי, אז ככה מודדים לו מן השמיים. מידה זה משקל, כן? מידה, בעברית העתיקה, זה נחשב משקל, משקולות. אבל זה לא בדיוק נכון. למה לא? כי אתה אומר ש... כן, הרמח"ל בספר דרך השם מביא שם הרבה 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 חשבונות איך הדברים עובדים בעולם הזה. יש הרבה שיקולים, ואז יש לך, זה כמו שעון שמורכב מהרבה גלגלים, בסופו של דבר יש את התוצאה הסופית. אז יש את המידה כנגד מידה, ויש הנהגה כזאת, ויש הנהגת איחוד, ויש הנהגת המשפט. כתוב בישעיהו, שמיים בזרת תיקן. הרי מקודם אמרנו שכל הטובה של העולם הזה זה רק נחשב כמו זרת של הקדוש ברוך הוא. אז איך בן אדם מקבל מלוך אופניו? זו שאלה כמו מקודם ששאלנו, איך ייכנס מלוך אופניו בעולם הזה? בן אדם נותן מלוך אופניו לעני, של אוכל נגיד, ואז אתה אומר, מידה כנגד מידה, הוא יקבל מלוך אופניו של הקדוש ברוך הוא, שזה הרבה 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 יותר גדול. אז בידוק, אז איפה זה ייכנס פה בעצם? זאת אומרת, לפי דבריך שיש מידה כנגד מידה, איפה זה ייכנס בעולם הזה? כמו שאלה ששאלנו מקודם. אז עונה לו רבי מאיר, ואתה, אי אתה אומר כן, אתה סובר שאין מידה כנגד מידה? הרי
איזו היא מידה מרובה, מידה טובה, מידה טובה מרובה או מידת פורענות מרובה, הווה אומר מידה טובה מרובה ממידת פורענות, כן? אז אם אלה, מה ראיה לזה? במידה טובה כתיב היצב שחכים ממעל ודלתי שמיים פתח, וימטר עליהם מן לאכול ודגן שמיים נתן למו. זה כתוב בתהילים לגבי המן שירד במדבר, אז כתוב שנפתח שם דלתי שמיים. מה זה דלתי שמיים? לפחות שתי דלתות. שיעור ששתי דלתות בשמיים נפתחו. וממידת פורענות לגבי המבול, למדנו לפני כמה פרשיות, הוא אומר, וארובות השמיים נפתחו. זאת אומרת שהיו שם שני ארובות, ארובות ברבים זה שניים. עכשיו בדלת יש ארבע ארובות, זאת אומרת שיעור של ארבע ארובות, אז נמצא שזה מידה טובה מרובה ארבע פעמים, מידת פורענות. אז עם אלה חייב לומר שבאמת ככה תהיה מידת... השאלה של רבי ישוע הייתה, אם אתה אומר לי מידה כנגד מידה, לפי זה בן אדם שנתן מלוך אופניו לעני, אבל הקדוש ברוך הוא נותן לו מלוך אופניו שלו, זה הרבה יותר, אז זה לא מידה כנגד מידה, זה השאלה הייתה. הוא אומר לו כן, אבל זה מידה טובה מרובה ממידת פורענות. אז נכון שהוא עשה פה רק נתן מלוך אופניו שלו, אבל הוא מקבל מלוך אופניו של הקדוש ברוך הוא כמידה טובה מרובה ממידת פורענות. ואז הוא גם מביא לו עוד ראיה, כן? איך אנחנו רודים במידת פורענות? במידת פורענות כתיב, ויצאו וראו בפגרה האנשים הפושעים בי, כי תועלתם לא תמות, ואישם לא תכבה, והיו דיראון לכל בשר. גם זה בישעיה ארוחת ההפטרות. והלא, אדם מושיט אצבעו באור בעולם הזה, מיד נכווה. כן? ואדם מכניס את היד, את האצבע שלו, לאש, אז הוא מיד הוא נכווה. ובכל זאת כתוב פה שהאש של הרשעים לא תכבה. זאת אומרת שהקדוש ברוך הוא ייתן להם כוח לסבול את האש הזאת. אז הוא אומר, אלא כשם שנותן הקדוש ברוך הוא כוח ברשעים לקבל פורענותם, כך נותן הקדוש ברוך הוא כוח בצדיקים לקבל טובתן. כן, אז הקדוש ברוך הוא ייתן בו את הכוח לקבל את כל הטובה הזאת. נמשיך או רשי? נמשיך. כן. טוב, האמת, בגלל שזה קטע חדש, נסיים את הרשי ואז נמשיך. בוא רשי ונמשיך, שלא יצטבר. אז עמדו במשנה ציטוט מהמשנה, ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, רבי עקיבא אומר, אף הקורא בספרים החיצונים. כן, בוא נראה את הרשי ואז נמשיך את הגמרא, כי זה כבר עניין אחר. רשי קוף עמוד א', באר עמודה הימנית, מעיין מבית השם, בערך 12 שורות מלמעלה. יש? יש. מעיין מבית השם יצא והשקע את נחל שיטים, מגדים דינטרס בלעז. כן, כל מיני פירות מתוקים. יבקר, בכל חודש וחודש יתבשלו בו פירות, בשמו שאומר פלוני ואינו אומר, טוב, זה רשי, יש פה רשי מפעם שעברה, זה לא במקום. אמר לה, הוא סבא ישר, וכן אמר רבי יוחנן כדבריך, ורבי יוחנן נמי אחי כאמר כדי כאמרת, מפי רבי, ולא גרסינן, וכן אמר רבי יוחנן ישר, כי אי גבנה ממיר זה כהפקרותה, אלא ישמיע לך מידה, אשמיע לך להגלג אליו אותו תלמיד, עד רבי יוחנן, דהיינו הפקרותה, כדחוד אבן טובה וכך שמה, שמשותייך, חלונות שהשמש זורח בהם. כמו שמש ומגן, היינו, כן, בתהילים יש פסוק, שמש ומגן, היינו שמש ממש. לאבני אקדח, שהקדוש ברוך הוא חוקקם כבמקדח, במקדח, עד שחוקק בהם 10 ברום 20, רום זה גובה. צלצלתה, אוף קטן, גל של עצמות שמת, דאדם שמת נעשה גל של עצמות. מה זה קוממיות? שתי קומות של אדם הראשון, כדאמרינם בחגיגה, שמיעתו הקדוש ברוך הוא ומידו על מאמה. אז טוב, אז זה לא שתי שיטות, אלא מה שאמרתי מקודם, שבהתחלה הגמרא אומרת שהגובה שלו היה משמיים לארץ, ואז הקדוש ברוך הוא מיית אותו, כן? שנאמר, חור וקדם צרתני ותשת עליי כפיך. אז בהתחלה היה מהארץ עד השמיים, ואז הוא מיית אותו והעמיד אותו על מאמה. שנאמר, ותשת עליי כפיך, כף בגימטיה אחי יווה. כף זה גימטיה של מאה. קוף ופי. כנגד האכל וכותליו, שכך היה אורך כל האכל עם הכותלים, דכתיב הבית אשר בנה המלך שלמה לשם 60 אמה אורכו, וכותל מזרח 6 אמות, וכותל מערב 6 אמות, ואמה אחת רק סין, הרי
י"ג אמות, ואולם 10 אמה רוחב וכותל האולם 6 הרי חפתת, ומאחורי האולם תא אחד רוחבו 6 וכותלו A, הרי מ' וסם מחמה של אורך הבית הרי 100, ואיך יכולים לחוף קומתם ולהיכנס בפתח שאין לו אלא רום 20 כדי כאמרת, אשר בנינו, כלומר בנים שלנו יהיו לעתיד כאילנות גבוהים מגודלים, ובנותינו ובנות שלנו כזוויות המחוטבות לתבנית היכל, כלומר ככותל ההיכל מחוטבות כמו מחוטבת שיחה. לישנה אחרינה היכל דבית שני כאמר, דקים לנחל סמך אורך ורו מהמהו לחוות והזיקה לחלונות שהשמש והאור נכנסים בהם, אבל השערים גבוהים יותר. להתיר פה של מטה, להתיר פה אלמים שיהיו מדברים, להתיר פה של מטה רחם של העקרות האוכלות מנהלים נפקדות.